ברוכים הבאים לדירה שלנו. כמו שאתם יכולים לראות, אנחנו יכולים לראות איך הדירה הזאת הולכת לראות לא רק ברמת ההרכב שלה והמבנה, אלא גם הפוטנציאל עיצוב. אתם יכולים לראות את הטרצה החיצונית, מה שאתם רואים שם זה כביכול הנוף, אפשר לעשות את זה בצורה יותר חדה, פחות חדה. פה אנחנו בחרנו להתמקד אך ורק בדברים המשמעותיים ביותר. ואפשר לטייל, אפשר לטייל בתוך הדירה, אפשר לראות את המרכיבים השונים של איך זה אמור להיראות. אני גם קצת אסתובב בתוך הדירה עצמה, באמת אפשר לבוא ולראות שהדירה נראית מעולה, אפשר לרדת ולהסתכל מכל זווית, אפשר לראות למשל האם החדר האמבטיה הוא יהיה גדול מספיק, איך התאורה תיראה, איך התאורה תשפיע על החלל ובגדול יש לנו בעצם פתרון מושלם, זה למשל חדר הארונות, זה באמת פתרון מושלם לכל תהליך של גם מכירה וגם בשביל המחשה שגם הסדר גודל, כלל הגדלים פה הם אחד לאחד, אתם יכולים לראות את הידיים שלי וכמובן את הכיסא, בחלק מהמקרים אנחנו גם מאפשרים ממש הזזה של הרהיטים, החלפה של כל מיני אובייקטים פה של ברמת הצבע וצבעוניות וכולי, במקרה הזה אנחנו לא עשינו את זה אבל באמת הריאליזם פה הוא משמעותי, אגב פה כן אתם יכולים לבוא ולשנות את הצבעוניות של הספה, יש עוד כמה מרכיבים פה שאפשר לעשות להם את זה, אבל בגדול ככה זה נראה, כמובן אפשר להסתכל גם על המטבח, ממש הכל מאוד ריאליסטי ונעים לעין.